הפעם הראשונה של הראל סקאט על הבמה הייתה בגיל 5.5. הוא שר אז את השיר הזה. אבא שלי ישב איתי עם הגיטרה וניגן ולימד אותי תו, תו, צליל, צליל, כל דבר, מאיפה להוציא אוויר, ואין מושג מאיפה ידע את זה. עשרים שנה עברו ועכשיו הוא לבד על הבמה. רגע לפני הופעת הבכורה, הוא עוד הסתובב בלחץ. לפני שעה שטפתי את הבמה, ניקיתי את הפסנתר, חיפשתי מה לעשות, הלכתי הביתה. רגע, שנייה, אתה מוכן? רגע, קטן. רק כשהמצלמות התחילו לתקתק סביבו הוא נהיה נינוח. זה אולי אלבום ראשון, אבל מכוכב נו... הוא יצא קודם כל כוכב. תכף בא איזה מישהי אחת העבדות שלי שמתעלפת, רוצה להצטלם, וזה אני עושה למות צבא. זה מנהלת התיאטרון, אגב. אפילו כאן, במעוז של תיאטרון גשר, את הסדרנית סקאט מרגש הרבה יותר מההצגה אדם בן כלב. אז בואו נתחיל, הייתי פה כבר התחילה, ואין אחד שבאמת... תודה רבה. הראל מודד גורמטים עכשיו. גורמטים. בתפקיד יועץ מנהל אומנותי, אני אמור גם להגיב על זה. אבל אני לא חייב. לפחות מהבחינה הציבורית הדברים כבר קרו, הוא כבר כוכב. מצד שני, היה צריך לעבור איזשהו תהליך של לחזור להתחלה ולהתחיל לעבוד מאפס כמעט, עד כמה שאפשר בסיטואציה כזאת. זהו, עכשיו הכל מוכן, השקט במקום, רק חיבוק להורים. אהובה אמרה אז ביום של ההפסד להראל מויאל, שספק אם הפצע יגליד. אני חושבת שהמעמד הזה מראה את הכל ומוכיח את הכל, ואני כל כך גאה. וגם על הבמה מול הפרצופים המוכרים הוא לא שוכח מי הביא אותו בגיל 25 לרגע הזה. הגעתי לאודישנים בחיפה של תוכנית לא מוכרת כל כך, שכוחת אל באיזה ערוץ נסתר. והקהל אוהב את השירים מהתוכנית, מהפסטיגל ומהאלבום הראשון ששמר על הקו הסנטימנטלי. אם את מרגישה אהבה שאני קטונתי מלצאת בהצהרות פוליטיות ולייצג איזשהו זרם חברתי. מה, מישהו שכולם יאהבו? אני רוצה להיות זמר שעושה מוזיקה שיש לה קהל. ואת, אל מי את צוחקת כשאת שוב לא מחבקת כמעט אני. אבא ואמא מחייכים בסיפוק, אחרי הכל יש אלבום זהב, יש את שיר השנה, הכל לבד, סקאט סולו. הייתי עושה אותך מאושרת.